השם יחוד, יש לזה מקור, בזוהר הקדוש, בפרשת יתרו, רבנו אריזל, בשער המצוות, בהקדמה, שם הוא כותב שצריך להגיד כל מצווה ומצווה לשם יחוד. חסדים ואנשי מעשה, הכל מצווה ערים לשם יחוד. אז גם פרשת זכור, זה מצווה, לשם יחוד. אמרתי כמה פעמים, שאני יודע ביהודה יצא נגד הלשם יחוד בצורה חריפה. אומר, אנשים מדקדקים בלשם יחוד, במקווה, תציאות בחוץ, מדקדקים בזה, דברים חשובים יותר, של התמדה בתורה, של יראת שמיים, של מידות טובות, וזה השם לא מקפידים. ולכן הוא יצא נגד על השם יחוד. אמר, אם היה לי כוח, הייתי מבטל את המנהג הזה, נגיד השם יחוד. הסברנו שזה היה סמוך למה שהיה עם שבתאי צבי, והוא ראה את השינויים שעשה שבתאי צבי, שעל פי הקבלה הוא היה מקובל גדול שבתאי צבי. אז הוא פחד, ראה מה יצא ממנו בסוף. היה בסוף, יצא ממנו, התאסלם בסוף. הוא והאלפים מעם ישראל הלכו אחריו והתאסלמו. אז הוא פחד. כל דבר חדש, גם החתם סופר. חדש, עשו מן התורה. כל דבר קצת חדש, פחדו מזה. טוב, בסדר, הוא פחד מזה, אבל המנהג היום פשוט. הרבה אנשים אומרים בשם יחוד לפני כל מצווה. לפני ספירת העומר, מנהגנו כולנו להגיד לשם יחוד לפני ספירת העומר. לפני תפילין, שם יחוד. לפני תצית, שם יחוד. מרן זצ"ל, הוא לא היה נוהג להגיד לשם יחוד לפני תפילין, לפני תצית. הוא אומר, הברכה היא, היא באה בשביל שאני אשים לב לכוון, שרשם מצוותיו וציוונו להניח תפילין, להתעטף בציצית. הברכה כבר מעוררת אותי לכוון, למה צריך לשם יחוד? בספירת העומק, מה שכל העולם ככה נוהג, זה גם מה שנמצא בציבור, נעשה ברבים, לכן גם הרב נהג להגיד לשם יחוד. אבל שאר הדברים הרב לא אמר הרבה לשם יחוד. גם בהגדה של פסח, לפני מוציא מצה, מרור קורח וכל זה, לא אמרנו שם יחוד, לא היה אומר. למה? יש הגמרא מסכת צבחים. סתמן לשמן קאי. אדם עושה מצווה, מביא קורבן בית המקדש, אפילו לא כיוון, בדעבד זה נקרא לשמה. כי מסתמה עושה את זה לשמה. בפרט פה שיש לנו ברכה, שהברכה מעוררת לכוונה. העניין הוא, כל אחד לפי משהו. יש אנשים שהברכה שמברכים, זה מעורר אותם לכוון. מצוות צריכות כוונה. יש אנשים, זה מצד אנשים מלומדה. זה כבר נהיה אצלהם הרגל. כל בוקר, תפילין, תעטף בציצית. גם מברכים, לא מכוונים לשם מצווה. לכן, אדם מפסיד את המצווה. אדם מקיים מצווה, ולא יכוון לשם מצווה, יפסיד את המצווה. יש חיי אדם שאומר דבר שזה ניכר, שזה רק לשם מצווה, לא למשהו אחר, לא צריך לכוון. בדעבד, יכול לסמוך על חיי אדם, מביא אותו בור ההלכה, תסמוך עליו. בדעבד. מי אנחנו חיים בדעבד? אנחנו חיים מלכתחילה. לכן, כל אחד שמגיש בעצמו שאמירת לשם יחוד, זה מעורר אותו לכוון, אדרבה, שיגיד לשם יחוד. אבל מי שיודע שגם בלי זה הוא מכוון,